הרבי כותב היום ביום יום שאחד התקנות של הרבי הקודם זה לומר בכל יום אחרי, בבוקר אחרי התפילה וגם בשבת ויום טוב וגם בראש השנה וגם יום כיפור כל פעם אחרי התפילה להגיד תהילים כפי שהוא נחלק לימי החודש ואם יש עשרה גם להגיד קדיש יתום בחודש שיש חפתת ימים, אז אומרים ביום חפתת, השיעור של שני ימים, חפתת ולמד. מה? זה היום היום של היום. והרעיון הזה, מתי, הרבי הקודם, מתי הוא תיקן את התקנה הזו? בשנה שיש את המאסר המפורסם של הרבי הקודם, שרצו להרוג אותו עם כל הסיפור ש... אז... כבר בראש השנה, בתחילת השנה, הרבי ביקש את הבקשה הזו, שיתחילו להגיד תהילים לפי החלוקה הזו של החודש. לא, ראש השנה של אותה שנה, של שנת תרפ"ז. וכשהאדמו"ר הקודם לקחו אותו למעצר, אז נכנסו לחדר שלו לראות מה קורה שם, אז מצאו על השולחן שלו פתק, ושם כתוב ככה, שימו חסידים וכל היהודים המצפים למשיח, מסרו בשמי לכל החסידים בעולם, שאני ציוויתי שבכל בתי הכנסת החסידים יאמרו בכל יום אחרי תפילת שחרית, שבת בכלל, שיעור תהילים לפי שהוא נחלק לימי החודש, במניין, ואחרי זה יום הקדיש. וכל אנשי השוק ואנשי העסקים ילכו לבתי כנסת להתפלל ולהיות נוח כשלומדים עין יעקב ויעזור להם הקדוש ברוך הוא פרנסתם ברווח. אמן. ולחסידים תאמרו שאני מצווה ולסתם היהודים תאמרו שמצד אהבת ישראל וטובת ישראל אני מבקש. והשם יתברך יעזור לכם בשנת מאושרת, ברוך נתמגשמות, ונזכה לגאולה השלמה על ידי משיח צדקנו. זה כאילו הרבי כתב, הוא השאיר את זה על השולחן שלו, לפני שהוא נאסר. מעין צבא. מעין בקשה. בספר המצוות לומדים עדיין את המצוות שקשורות לטומאת אוכלין, ואנחנו כבר לומדים את זה כמה ימים, אז אנחנו בדרך כלל, כשיש המצווה, אותה מצווה חוזרת כמה פעמים, אנחנו לומדים את אלה שלומדים שלושה פרקים ליום ביד החזקה. אז אלה שלומדים שלושה פרקים ליום ביד החזקה, לומדים היום את הלכות טומאת אוכלין, את הפרקים, אני חושב, 12, 13, 14. אז בתחילת הפרק ה-12, כדי שהאוכל יקבל טומאה, הוא צריך להיות רטוב. כל דברי הכשר, שמכשיר את האוכל, אז לפי הקבלה, דברי קבלה הן, זה מסורת. ובפי השמועה למדנו שזה שנאמר בתורה, כי יותן מים על זרע, כתוב על הדבר שצומח, כי שייתן על זה מים, זה מקבל טומאה. כך כתוב ויקרא י' ל"ח. אחד מים ואחד כל שאר שבעת משקין. יש לא רק מים, יש כל מיני דברים שמרטיבים את הפרי. והוא שנתן אליהם ברצון הבעלים, ואחר שנקרו מן הקרקע. מתי זה מטמא? כשאתה לוקח, שהפירות לא בצמחה, כבר נקרו מה... כי יורד גשם גם כן, זה לא... בדיוק. שדבר ידוע הוא שאין לך זרע שלא בא עליו מים כשהוא מחובר. ולא נאמר כי יותן מים, אלא אחר שנקרו האוכלין ונתלשו המשקין. זה אחד ההלכות שלומדים היום בספר, ביד החזקה, שחופף לספר המצוות של הרמב״ם. בתפילה, אנחנו עדיין בקטע של השם צבאות, השם משיח מלכנו קראנו, זה כבר למדנו. אבל אחרי זה יש פסוק נוסף, וערבה לה' מנחת יהודה וירושלים. שהכוונה היא שאנחנו מבקשים לה, זה ציטוט, זה פסוק
מלאכי. ושם מדבר על זמן הגאולה. שבזמן הגאולה, הקדוש ברוך הוא יהיה לו ערבות, יהיה לו טעים ומנחת יהודה וירושלים בזמן ירב ועיונם לשם, את המנחה של שעם ישראל יקריבו בזמן שבית המקדש יהיה קיים בכל יהודה ובירושלים בפרט בזמן הגאולה. אבל אנחנו מבקשים שזה יהיה באותו דבר כימי עולם וכשנים קדמוניות. כימי עולם, הכוונה היא כימים של משה, כשמשה רבינו הקריב את הקורבנות. וכי בשנים קדמוניות יש בזה מחלוקת. האמת יש מחלוקת לשניהם. כשבשנים קדמוניות מקובל בעיקר שזה בזמן שלמה. זאת אומרת, משה רבינו הקים את המשכן, הקורבנות היו במשכן, ובשלמה היה בבית המקדש. שבימי עולם ובשנים קדמוניות בשניהם היה יורד אש מהשמיים כל הזמן כשהם מקריבים קורבנות. בימי משה רבינו ובימי שלמה המלך. בבית שני זה כבר לא היה כל כך, פעם כן, פעם לא. אז אנחנו מבקשים שיתקיים בנו הדבר, וערבה לשם מנחת יהודה וירושלים בזמן המשיח, כימי עולם ושנים קדמוניות. שלום, יום טוב, בשורות טובות, שנזכה לגאולה מיד. יש פה...